תגידו, מה הסרט עם הוועדה לבחירת שופטים? יריב לוין, טלי גוטליב, רוטמן והחברים שלהם, למה אתם משקרים? למה אתם מרמים את הציבור ואומרים שכל ממשלה ממנה שופט אחד, אולי שניים, גג שלושה? וזה אומר, זה מה שאתם טוענים, שעם השנים יהיה גיוון. הטיעון השקרי שלכם הוא שהיום יש ממשלת ימין מלא מלא, תמנה את האחד, שניים, גג שלושה שופטים שמרנים, על מלא מלא, ימנים על מלא מלא, שמרנים על מלא מלא, ואז תבוא ממשלת שמאל, ואולי אחרי הבחירות אם היא תבוא, היא תמנה את השופטים השמאליים והליברליים שלהם על מלא מלא, ועם השנים ייווצר גיוון. אז מה הבעיה עם הטיעון הזה? שזה שקר גס, כן כן, פשוט שקר. הנה יריב לוין, שר המשפטים, מספר את השקר הזה. השופטים של בית המשפט העליון הרי לא מתחלפים, כפי שאמרת קודם, כולם ביום אחד, אלא זה תהליך, שניים יוצאים, שניים נכנסים, כל אחד ברגע שהוא מגיע לגיל 70, כלומר הממוצע היה פחות או יותר שני שופטים שהיו מתמנים בתקופת כהונתו של כל שר. והנה חברת הכנסת טלי גוטליב מהליכוד, שהיא גם עורכת דין, והיא גם שוכחת לספר מעל כל במה שהיא התמודדה בעבר לתפקיד ששופטת, ולא עברה את המרכז הערכה, ואז הגישה את עצמה לתפקיד של פרקליטת המדינה ויועץ משפטי וזה, וגם התמודדה ונפסלה. לא יודע, תסכול, מרמור, לא משנה. הנה מה שהיא אמרה, ממש לפני כמה ימים, בוועדת חוק חוקה ומשפט. מי ישמע, רבותיי, כמה שופטים לעליון אנחנו נמנה בקדנציה הזאת? אולי שלושה? אולי שלושה. יודעים למה זה שקר? שקר גס, לא עיוות, לא חוסר דיוק. פשוט שקר גס. שקר גס, משתי סיבות. הסיבה הראשונה, ממשלת שמאל על מלא מלא לא הייתה פה מאז רבין, ואם אתם ממש מתעקשים, אז יותר מ-20 שנה מאז אהוד ברק. אם כבר היו ממשלות עם נגיעות של שמאל, זה היה ממשלות ימין מרכז, רובם היו של נתניהו דרך אגב, עם נגיעות טיפות של שמאל. אז מה זה אומר? זה אומר שבממשלות ימין מלא מלא יהיו מינויים סופר ימניים, סופר קיצוניים, סופר שמרנים, ובממשלות שהם לא ימין מלא מלא יהיו מינויים ימניים ושמרנים, אבל לא קיצוניים. ואיכשהו, בעולם של רוטמן ולוין וגפני ודרי והחברים שלהם, זה נראה גיוון. מצד שני, זה הגיוני. כי הרי ראינו שהם לא כל כך מבינים מה המשמעות של המילה גיוון. ראינו איך יצא להם קואליציה של יותר מ-80 שרים וחברי כנסת, אם לוקחים גם את הנורווגים, זה רק 10 נשים, במקום חצי רק 10. הם מינו 25 מנכ"לים למשרדים הממשלתיים, מתוכם אישה אחת. בקיצור, גיוון הם לא מבינים. אבל השקר הזה הוא שקר כפול. כי הרי גם גוטליב ולוין, שהרגע דיברו, יודעים את האמת. הם פשוט רוצים שאנחנו, הציבור, לא נדע את האמת. הם חושבים שאנחנו טיפשים. הם חושבים שאתם, הבוחרים שלהם, טיפשים. זה מה שהם חושבים. הם חושבים שאתם תאמינו לכל מילה שהם אומרים, כאילו היא ירדה עכשיו מאלוהים מהר סיני. האמת היא שהממשלה הנוכחית צפויה למנות לא שופט אחד, גם לא שניים, 4, ואולי אפילו 5. למה? 4 או 5? יש ויכוח האם הבחירות הבאות הן באוקטובר 26 או בנובמבר 27. אם הבחירות יהיו בנובמבר 27, הם יוכלו למנות 5. אם הבחירות הן באוקטובר 26, הם יוכלו למנות 4. בכל מקרה, לא 1 או 2, שקרנים. מי השופטים, דרך אגב, שפורשים, ובמקומם הממשלה תוכל למנות חדשים? אז הנשיאה חיות פורשת באוקטובר השנה. השופט ענת ברון פורשת באוקטובר השנה. השופט פוגלמן פורש באוקטובר שנה הבאה. השופט אלרון פורש בספטמבר 25. זאת אומרת, 3 מתוך 4 האלה נחשבים הכי ליברליים בבית המשפט העליון, ואלרון נחשב איזשהו בין הליברליים לשמרנים עם נטייה לשמרנות. זאת אומרת, שהקואליציה הזאת תצליח לייצר רוב מוחלט של שמרנים, כי הולך להיות לה לפיה, אם חס ושלום הרפורמה הזו תעבור, הולך להיות לה רוב בוועדה לבחירת שופטים, אז הם יוכלו למנות 4 שופטים אולטרה שמרנים, שיצטרפו לסולברג ולשטיין ולעמית ולווילנר ולמינץ ולקשר ולכנפי שטייניץ, שכבר היום מכהנים. אם הבחירות יהיו בנובמבר 27, אז הם יצליחו גם להחליף את השופט שטיין, שהוא אמנם שמרן, אבל לפי רוטמן ולוין, לא מספיק שמרן. בקיצור, רוטמן, לוין, גוטליב, גפני, דרי, למה אתם משקרים? למה אתם משקרים? למה אין לכם ביצים להגיד לציבור כולו, לאלה שתומכים ולאלה שלא תומכים, את האמירה הפשוטה? אנחנו, הקואליציה, מאמינים שלא צריך בית משפט עם דעה. אנחנו לא מאמינים בריסון. אנחנו מאמינים שאנחנו יודעים הכל. אנחנו צריכים להחליט הכל.
אנחנו מאמינים שמדינת ישראל צריכה להיות מדינת הלכה. תגידו את זה. אנחנו מאמינים שישראל צריכה בתי משפט חלשים ושפוטים. למה לשקר? למה להיות סמרטוטים? תגידו לציבור את האמת, ואז בואו נראה. האם יש לכם רוב? כבר היום אנחנו רואים בסקרים שאין לכם רוב. אבל אז בואו נראה האם הרוב, המתון, השפוי, הימני, השפוי, החילוני, המסורתי, הדתי-לאומי, האם הוא ייתן לכם תמיכה לקחת את הכוח לעצמכם בלי ריסון ולדרדר את ישראל להיות מדינה לא יהודית, אלא דתית קיצונית, מנודה, עם כלכלה חלשה, עם איכות חיים נמוכה, עם פחות הזדמנויות לילדים שכולנו. אז נראה אם באמת יש לכם רוב. שקרנים. חלף לשקר.